בשנתיים וחצי מאז פרצה מגפת הקורונה לחיי העולם, נדמה שהרפואה כולה בארץ ובעולם התרכזה בניסיון להדוף את ממדי ההתפשטות ולשרוד את המגפה, במניעת תמותה, תחלואה קשה ומניעת העמסת יתר על בתי החולים, דבר שיצר הזנחה בתחומים אחרים. היום מתחילים לעשות בקרת נזקים. במכון המחקר של קופת חולים לאומית בדקו על 700 אלף מבוטחי הקופה. האם יש עלייה במספר האירועים המוחיים בשנות הקורונה? אז אנחנו בדקנו את השכיחות של אירועים מוחיים בקרב מבוטחי לאומית בשנים האחרונות, והופתענו לגלות שבשנות הקורונה הייתה עלייה במספר האירועים, עלייה שהייתה גם משמעותית מבחינה מספרית וגם מובהקת מבחינה סטטיסטית. והנה התוצאות של שיעור העלייה באירועים המוחיים מלפני ואחרי הקורונה. משנת 2017 ל-2018, עלייה של 3.9%. משנת 2018 ל-2019, עלייה של 1.9%. משנת 2019 ל-2020, עלייה של 9.4%. ומ-2020 ל-2021, עלייה של 19.8%, כמעט 20% עלייה. גם לאחר חישוב הגידול באוכלוסייה על פי החוקרים, אין ספק שמדובר בעלייה דרמטית. עכשיו, בשנת 2022, אנחנו נמצאים בערך באותו סדר גודל שהיה ב-2021, כאשר אנחנו כבר ראינו קביצה של 20%. אז אם אנחנו לא יורדים בחזרה, אנחנו ממשיכים בקצב שהיה הרבה יותר גבוה ממה שהיה מקודם. החשודים המיידיים בעלייה הזאת הם המחלה עצמה או החיסונים. ולכן במסגרת האנליזה נבדקו שני המשתנים האלו לחוד. חד משמעית נמצא כי אין קשר לחיסונים וגם לא למחלה. לא ראינו קשר בין תחלואה בקורונה לסיכון לחלות ב-CVA. גם חיפשנו האם יש קשר בין החיסון לבין התחלואה ב-CVA, וגם לזה לא מצאנו קשר. אם כבר, הכיוון היה שמי שהתחסן היה קצת פחות בסיכון לחלות ב-CVA מאשר שאר האוכלוסייה. ואיך בכל זאת מסבירים החוקרים את העלייה? בקורונה הייתה כמעט רק קורונה. כל הזמן אמרנו עם הקורונה שאנחנו אולי מצד אחד רוצים לנצח בקרב, אבל גם רוצים לנצח במערכה. ויכול להיות שבשנתיים האלה אנחנו, זאת אומרת, המטופלים והמטפלים ומערכת הבריאות בכללותה, טיפלה פחות טוב בשאר גורמי הסיכון של תחלואה קרדיו-וסקולרית, ויכול להיות שבשנים הבאות אנחנו נשלם מחירים שלא חשבנו עליהם בזמן הקורונה. פרופסור שלמה וינקר הוא נשיא איגוד רופאי המשפחה האירופי, ומה שהוא רואה אצלו במרפאה משותף לכולם. בשנתיים של הקורונה, האנשים המבוגרים מאוד, אלה שהם בסיכון הכי גבוה לאירוע מוחי למשל, מיעטו להגיע למרפאה, מיעטו לצאת מהבית, עשו פחות פעילות גופנית, לא באו לעשות בדיקות מעבדה, פחדו ללכת לבתי חולים איפה שהם היו צריכים להיות במעקבים, ובהחלט אנחנו צריכים להגיד להם שזהו, חזרנו לשגרה. הנתונים האלה מתכתבים גם עם מחקרים אחרים בעולם שראו עלייה במחלות כרוניות ואחרות. הדרך להילחם בזה היא לנסות לחזור לשגרת רפואה מונעת שהכרנו מלפני הקורונה.